אנחנו די, די נדפקנו. שני מלאכים הבריזו לנו. אנחנו צריכים למצוא מלאך אחר. אני מקווה שאיכשהו נגיע, נרים כמה טלפונים. עוד משהו נחמד שקרה לנו היום, זה שאיבדנו את הרחפן. הטסנו אותו, היה מגניב, נופים וזה. הוא הלך פייפן, בסוף מצאנו אותו. הצלם מאושר בגלל זה. זהו, מקווה שימצא לנו מיטה הלילה. אני מקווה שזה היה בקטן. נראה לי יש פה חבר'ה כבר. שלום. מה קורה? אתם פה? התמקמתם? הכל טוב. מעולה. תגידו. יאללה, סבבה. תעבוד, מה הכנתם? הגעתם לאוכל. פתיתים וקוסקוס. לא פתיתים, זה עדשים וקוסקוס. אני תום, וזה יואב. אני יואב. אני אלון. אתה אלון. וזה החבר צבי. מה קורה צביקה? אז אתם יודעים? יום קשה. יום קשה. ספר לכם. חיפשנו את השבילסטים, לא יודעים שאתם... זרקת שואל, אף אחד לא שואל אותי אף פעם. מה? אז רגע, סיימתם תכלס את הקטע... את הקטע הקשוח. עברתם את הרד. כן. לעבור את הרד זה היה חוויה. כן, אה? כן, היום הזה מאוד מיוחד, מאוד כיף. וכמה אתם? אני 24. אני 23. אנחנו מכירים אתמול פשוט, אנחנו לא סגורים על ה... וואו, אתם נראים חברים דווקא די הרבה זמן. אני שיר סופר, בת 43, מסנצנה. גרה פה כבר 18 שנה. ביום שישי היו פה 14 שביליסטים. כמה שיותר חבר'ה, יותר שמח. אלה האסירים שלי, בגלל השביליסטים. אז זה התחיל לפני בערך 14 שנה כבר. התחלנו לצוד שביליסטים ככה, אתה יודע, אנחנו נוסעים ככה ברכב, והבדר, היי, נראה שם שביליסט, תראה, יש לו טיק, יש לו... והיינו מארחים אותם בחדר. היו מגיעים לפה, אפילו הילדים הקטנים היו יודעים, שביליסט, שביליסט, היו לוקחים אותם ישר אלינו הביתה. אחר כך השתכללנו, והייתה פה קבוצה גדולה של שביליסטים שהגיעה. אז בנינו בקטת בוץ עם השביליסטים והילדים. יש לנו תמונות של הילדים בפיג'אמות. שלוליות בוץ ענקיות. השביליסטים ככה מפוררים את הקש, מרימים את הגדרות, וזה יצא בקטה מדהימה, נורא מעניינת, מאוד ססגונית מבחוץ. והבקטה הזאת החזיקה מעמד 5 שנים. ואז הגיעה המשפחה של ישי, עברו לגור פה ביישוב, והבן דוד שלו גר פה, והצוות שלו עשה טיול לזכרו. והם נתקעו בסופה מטורפת של רוחות, וככה חיפשו מסתור, ופתאום הגיעו לאיזושהי בקטה כזאת, שהיה כתוב ברוכים הבאים, תרגישו בבית, תשאירו נקי. כמו וואו, ככה חייבים להנציח את ישי. ואז הוא התקשר אליו, אמר, שירה, תקשיבי, אתם מתעסקים עם השביליסטים ועל להארח אותם. מה את אומרת, צריך בקטה? אמרתי לו, בטח שצריך בקטה. הביאו צימר מהצפון. הם תרמו את הצימר המשפחה, היישוב בנה מסביב את הדק, ואנחנו עברנו לנהל את זה משם. זה הכי כיף שיש, אתה מטייל וזה וזה. אבל יש משהו בזה שהוא קצת, כאילו קצת טוב מדי. אתה אומר, וואי, זה כיף, זה טוב וזה, ואתה כזה מקווה שכל העולם יהיה ככה, אבל זה לא ככה. אני לא יודע אם זה מרגיש לי פחות כמו להכחיש, זה מרגיש לי יותר כמו לפגוש את הצדדים הטובים בהרבה דברים. אבל זה שאנחנו מדברים פה על מלאכים ש... מלאכי שביל שהם באמת כאילו מלאכים, ואתה פוגש כל מיני חבר'ה מדהימים בדרך, אז... אתה פוגש פשוט דברים כיפים, דברים טובים, זה כיף. אני פשוט מטייל, אחי. זו חוויה מדהימה, להכניס מישהו שאתה לא מכיר הביתה, ולשמוע את הסיפור שלו. יש את ההזויים, שעושים את השביל לבד, ומגיעים למצב שהם כבר מדברים מנעליים, עם המקל, הם נתנו לו שם, יש לו אישות משלו, יש
אז אני חושבת שאנחנו באמת מרוויחים מלארח את השביליסטים, לא פחות ממה שהם מרוויחים לפינה חמה וארוחה חמה. אז מה, מה, מה קורה פה בסנסנה? אני רואה מלא חצי קרוונים, חצי בתים, חצי, מה, מה הסיפור הזה? אישור זה בעצם אחזות נחל. הגענו לפה וראינו ככה ארבע רווקים מתרוצצים וזה, אמרנו להם, טוב, אנחנו אוהבים את המקום, איך אנחנו עוברים לגור פה? הסתכלו עלינו כאילו שנפלנו משמיים, היינו זוג נשוי עם שני ילדים ושני כלבים, שיצאנו ככה מהאוטובים כזה, אתה יודע, רווקים כזה, לא הבינו מה. אמרו להם, כן, אנחנו רוצים... אז אתם המשפחה הראשונה? אנחנו כן, המשפחה, בין המשפחות הראשונות, זאת אומרת, היינו חמש משפחות ביחד, באותו, ממש באותו פרק זמן, ועד הקיץ היינו פה כבר 15 משפחות. מה הקטע של יישוב שחלק ממנו מעבר לקו ירוק וחלק ממנו בתוך הקו? מה הספור הזה? תלוי ברוחב של הקו שסרטטו את ה... איפה אנחנו עכשיו? פה אתה בסדר, אתה לא עברת את הקו הירוק. אוקיי. אוקיי? אם אתה הולך לשכנים, בסלון, אתה כבר מתנחל. אתה חייב להישאר באגף של החדרי שינה, ואז אתה בסדר. תעשה מקום. עוד. יופי, בוא אין בה. בוא. הוא לא יעשה לך שום דבר, אני שומרת עליך. זו הפינת חי שלנו, כפי שאתם רואים. זה התחיל בכבשה אחת, זו פה, לילי עם הפעמון, הביאו את הפסח לפני כמה שנים, לשחוט אותה בעצם, אבל הילדה כל כך התחברה לצליה, שהיא לא הסכימה שישחטו אותה, והתחילה לטייל איתה, ואת הולכת אחריה, אז זהו. שלום גם לך! יש לנו קבוצת וואטסאפ. כי התחילו ככה יישוב, מה, למה אתם רק מארחים כל הזמן? גם אנחנו רוצים, תנו לנו גם שביליסטים. התחיל ככה מריבה סביב השביליסטים, ואז פתחנו קבוצת וואטסאפ, ואז זה ככה. יש כך וכך שביליסטים השבת. אתה רואה, טינג, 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 טינג. אני פנוי, ערב, בוקר, צהריים. יש טבעונים, אין טבעונים, יש צמחונים, אין צמחונים. אנחנו מאוד אוהבים לארח אנשים, נורא כיף לנו לפגוש אנשים עם מקומות שונים, עם רקע שונה, עם סיפורים אחרים. בן אדם. יאללה ביי.